הכיסוף של שימרה הפך את סטלה למפלצת. אגדת נסיכת השמש והירח הסתיימה לנצח. ואין שום דרך לבנות ווינקס ולסטלה לצאת מהטירה. היי, סקאי, אתה חושב שהבנות יצליחו לצאת מהארמון הזה? כמו שאני מכיר אותן, הן יצאו משם אפילו בלי שריטה אחת קטנה. תפעילו מגינים. מהר יותר, החיילים נמצאים ממש מאחורינו, מהר! זה מסתיים ממש כאן. קדימה חבר'ה, בואו נעוף. תעצרו אותן, תתפסו את המפלצת. היא תספר לנו מה הם עשו לנסיכה סטלה שלנו. אוי לא! סטלה! יורד גשם של קסם שחור. הוא מחליש מאוד את המגן. סטלה, בנות, תעזרו לי. סטלה, תחזיקי מעמד, אני באה. קדימה. הצלחנו למרות הגשם המטורף הזה. אני יודעת שזה היה ממש ברגע האחרון, סטלה, אבל מה עם תודה קטנה על שהצלנו את החיים שלך? היה עדיף שלא תצילו אותי, רק תראו איך אני נראית. אל תדאגי, סטלה, את תחזרי למראה הקודם שלך, את תראי. סולריה מפורסמת בזכות השמש שלה, אבל הגשם השחור הזה נשאר כתעלומה. אני רוצה לדעת מי עשה לי את זה, ולמה פתאום יורד עכשיו גשם בסולריה? את תגלי הכל, סטלה, אנחנו נעזור לך. הכל בסדר כאן, בנות? אוי לא, אוי לא עכשיו. אני לא רוצה שברנדון יראה אותי במצב כזה. הכל בסדר איתכם? כן, אבל דאגנו לכן מאוד, אני שמח שמצאנו אתכן. המסיבה נעשתה פתאום די מטורפת, מה קרה שם? הכל בסדר עכשיו, אל תדאגו. אז בזמן כל המאומה, המלך רדיוס ציווה על השומרים שלו לאסור אותנו. זה ממש לא ייתכן. הוא אבא של סטלה. טוב, סטלה לא יכלה לעשות דבר, מפני שהמלך וגם השומרים שלו היו באותו זמן נתונים באיזשהו קישור. אנחנו לא יודעים בדיוק איך כל זה קרה. השומרים התחילו לרדוף אחרינו, לכן ברחנו משם, לא הייתה לנו שום ברירה. הם דחקו אותנו לתוך מגדל העופות, ומשם הצלחנו לעוף למטה. הנה שם, הם נמצאים בגינה, תעצרו אותם, מהר יותר! אתן מספרות לנו הכל. אז איפה סטלה עכשיו? השומרים! סקאי, חכה רגע. לא, בלום, לא. הם באמת יכולים להסתדר בעצמם. אנחנו צריכות להוציא מכאן את סטלה. סקאי, רוץ עכשיו לספינה עם ברנדון. הנה, תפוס. אנחנו נשלח לך את המיקום שלנו כדי שתאסוף אותנו משם. הם כבר הלכו? הם מעסיקים קצת את השומרים. יופי, תנו להם להעסיק את השומרים. אני מכירה דרך סודית לצאת מכאן. בואו אחריי. קדימה, הם בורחים מכאן. תשחררו את כלבי הצייד. אוי לא, הם שחררו את כלבי הצייד של סולריה. אין שום טעם להשתמש בקסם שלנו נגד כלבים, זה לא יצליח בגלל כל הגשם הזה. טוב, אז אנחנו חייבות לרוץ מהר יותר. אה!
שלי נתן לי את הכלבים האלה כדי שיגנו עליי. בסדר, כלבים טובים. לכו הביתה עכשיו. כדאי שנתחיל לזוז. סקאי וברנדון יתחילו לחפש אותנו עוד מעט. אז קדימה. אני מכירה דרך טובה לברוח מכאן. בואו אחריי. יש מעבר סודי שדרכו נהגתי להתגנב משטח הארמון ולצאת לרקוד קצת במרכז העיר. הנה הוא! סטלה, איפה הוא? אנחנו צריכות איזה כישוף או משהו כדי להשתמש בו? זה בתוך העץ החלול. אני נתקלתי בו לפני די הרבה זמן. אני סתם שיחקתי לי בגן, אתן יודעות. מאושרת ממש כפי שאני תמיד. פתאום ראיתי אותו. עץ ענקי וחלול לגמרי. כשניגשתי כדי להעיף מבט מקרוב יותר, אז הבנתי שהוא מחובר למנהרה תת-קרקעית שמובילה ישר למזרקה שנמצאת בארמון המלוכה. התרגשתי כל כך מהתגלית שלי עד שהחלטתי לקשור סרט קטן לענף כדי לסמן את העץ. אין צורך לציין שהשתמשתי במעבר הזה. בואו נגיד יותר מכמה פעמים כדי להתגנב ולרקוד בכל מיני מסיבות בעיר. נהדר, אז למה אנחנו מחכים כאן? בואו נזוז. המנהרה הזאת ממש מפחידה. כן, היא נראית כמו איזו מאורה של חיה מוזרה. תמיד היה לו נעים לעבור במקום הזה. איך את הצלחת לא להתלכלך כאן? היא בטח השתמשה בחישוף הרחקת לכלוך. למען האמת, אני לא ממש זוכרת את כל הבוץ הזה, וגם לא את צוואר הבקבוק הזה. איך אנחנו עוברים את הדבר הזה? לפי הסריקה שלי, צוואר הבקבוק הזה לא כל כך עמוק. בואו נעבור זו אחר זו, אבל בזהירות. טוב, אני ראשונה. טוב, בסדר. נהדר, עכשיו השמלות שלנו תואמות את הנעליים שלנו. בואו נמשיך. בנות, תצילו, אני תקועה. זו סטלה, היא לא יכולה לעבור. אנחנו חייבות לעזור לה. קדימה. לא אכפת לי איך, פשוט תוציא אותי מכאן! סוף סוף, בנות, תודה, תודה. מזל שהחלק הזה של המנהרה החזיק מעמד. בואו נזוז. כאן. סטלה, אנחנו חייבות להחליט. נו, קדימה, תנסי להיזכר. אם הייתה כאן המסיבה, באיזו כיוון היא הייתה? בסדר. שמאלה. כן, בואו נלך בוודאות שמאלה. סטלה, מה עם החורים הענקיים האלה? הם היו כאן קודם? טוב, בעצם, אני חושבת שאני בכלל לא מזהה את המקום הזה. ואני בהחלט לא מזהה את הכבישים הענקיים האלה. הכבישים ענקיים? סטלה, לאן נכנסת אותנו הפעם? סטלה! אוי, לא! הם תפסו אותן.
אם אני לא אעשה משהו מהר, זה יהיה מאוחר מדי. להסברים. אנחנו חייבים לצאת מכאן. בואו מכאן, מהר! זו האפשרות היחידה שלנו. מוכנות לשחייה? כן, נוכל להשתמש בבועות הקסם כדי לנשום. הזרם שטף אותן מכאן. סטלה, את הצלת אותנו. באמת? כל הכבוד לי. אבל בשביל מה זה? כדי להחביא אותך. עכשיו אני אשלח לסקאי ולברנדון את המיקום שלנו כדי שיאספו אותנו מכאן. הודות לשמש של סולריה, אני שוב חזק עכשיו. הנערה הזאת בארמון סולריה, מי היא הייתה? טריקס, בואו הנה. היי, בלדו, תפסיק עם הגישה הזאת, בסדר? אם אתה רוצה להגיד משהו, פשוט תגיד. אתה לא נראה שזוף כל כך. אמבט את השמש שלך לפעלה? אני מחבבת את הבחור הזה. מרשים ביותר. אני חייב למצוא את הנערה הזאת. אתן יכולות להגיד לי מי היא? בלום! היא אחת מפיות הווינקס העלובות של אלפיה. היא חזקה מאוד, אבל אנחנו יכולות לנצח אותה. מי אלה הווינקס האלה? חבורת חטטניות טובות. הן אלה שבגללה נשלחנו בכלל לממד אומגה. אבל בפעם הבאה שנראה אותה, נחסל את כולה. נשמע כאילו לפיות האלה יש קסם די חזק. לא אכפת לי מה תעשו עם כל השאר, אבל אל תיגעו בבלום הזאת. היא שלי. סקאי, אני צריכה ליצור קשר עם בית הספר כדי להודיע להם שאנחנו חוזרות. בטח, תעשי את זה, בלום. סטלה, משהו לא בסדר איתך? תדברי איתי. ברנדון, זה כלום. אני רק עייפה וקר לי אחרי חוויות שלנו. אני מצטערת, אני רק צריכה לנוח. בסדר, מה שתגידי, סטלה. סטלה, אני בטוחה שקונקורדה תמצא כישוף נגד כדי להחזיר אותך למצב הרגיל שלך. אני לא יכולה להמשיך להתחבא מפני ברנדון. במוקדם או במאוחר, הוא יראה אותי ככה. אנחנו יכולות להטיל עליו כישוף שיסתיר את המראה שלך כך שהוא יוכל לראות רק את היופי הפנימי שלך. ברגע זה אני ממש לא בטוחה שהיופי הפנימי שלי יפה יותר מהכיעור האיום והנורא שלי. היי נוט, מה קורה? בשבילך היפה ביותר בכל העולם. אני מצטער, תפסתי רעב בדרך, אז אכלתי את הכותרת. תודה, נוט. פלורה, את ממש חייבת להטיל עכשיו את הכישוב הזה על ברנדון.
שלך, בנות? אני חושבת שמצאתי את הפתרון לבעיה של סטלה. המראה של האמת. כתוב כאן שהמראה של האמת שמורה במערה בצד הרחוק של המחסום. ואיפה המחסום? הוא נמצא באזור הערים בפרברים של מג'יקס. למראה של האמת יש כוח להסיר את הכישוף הזה, אבל אתם תצטרכו לגלות איך בדיוק היא פועלת. קודה, את בטוחה שהמראה הזאת תעבוד בכלל? כן, יקירה. אבל זה יהיה מסע מסוכן ביותר. על המראה של האמת שומרים ענקים לבנים ועוד אנשי משמר, ולא יהיה קל כל כך לעבור אותם. מתי אי פעם נתקלנו בכלל במשהו קל? נו טוב, איך המראה הזאת נראית בדיוק? אתם תדעו ברגע שתראו אותה. אני יכול לבוא איתכם ולעזור. נוט, אני חושבת בהחלט שיהיה עדיף יותר אם תישאר כאן. כן. ברנדון, ברנדון, לו רק היית כאן כדי לנחם אותי קצת, הייתי מחזיקה בך קרוב אליי, מניחה את הידיים שלי סביב הכתפיים השריריות שלך ומספרת לך שאתה האהבה היחידה שלי. או, ברנדון, איפה אתה עכשיו? הנה אני! נוט, אבל למה אתה כאן? באתי לנחם אותך, וגם את יכולה לחבק אותי עכשיו. אבל לפני זה, אני רוצה לחזר אחריי. אם אתה רוצה לחזר אחרי בת, טוב, אחרי נסיכה, אתה תצטרך לרכוש מנהגי מלכות ולרכוש סגנון. אני יכול לרכוש את הדברים האלה. כשאתה מתקרב לנערה, אתה חייב שתהיה לך עמידה מלכותית והתנהגות מלכותית. אתה חייב לשפר את הסגנון ולעשות את הכל בחן. סטלה, את כבר מוכנה או שאני רק מפריעה כאן למשהו? ברצינות, בבקשה. אוקיי. להתראות, נוט, אני חייבת ללכת. נוט ניסה לחזר אחריי? נדמה לי שכן, הוא לא יכול לעמוד בפני המראה החדש שלי. אסור שברנדון יראה אותי כשאני נראית ככה. אל תדאגי, ברגע שיוטל עליו כישוף הוא לא יראה את המראה החיצוני שלך, רק את הפנימי. את כבר הטלת עליו כישוף? טוב, על החיים ועל המוות. היי, יפהפייה. כן, אני מניחה שאני די יפה בתוכי. מה? מה? כלום. חבר'ה, כבר הגענו לשם? הנתונים מראים שאנחנו מתקרבים לאזור שבו נמצאת המערה שלנו. היי! אני לא עשיתי את זה, יש משהו מחוץ לספינה שלנו. לבטח הענקים הלבנים שקונקורדה סיפרה לנו עליהם. מה קורה כאן עכשיו? לפי כל המכשירים כאן, המצב האטמוספרי מתמתן. אבל נוצר עכשיו קרח על גוף הספינה שלנו. זה מזכיר לי משהו שאייסי הייתה עושה. תנו לי לטפל בזה. אני אנסה לשבור את הקרח בעזרת הזרעים הסולאריים שלי. זה לא יעבוד. טמפרטורת הקרח נמוכה מדי. אבל זה קרח קסום, פלורה. הזרעים שלך לא יצליחו להנביט כאן שורשים. כדאי שנמצא פתרון ממש מהר. קסום או לא קסום, הקרח הזה נעשה כבד וסמיך יותר ויותר. בלום, אולי תמסי אותו בעזרת אש הדרקון שלך. זה רעיון טוב. ווינקס קסום. לא, בלום, תעצרי. היציאה החוצה עכשיו תהיה מסוכנת מאוד. אנחנו לא יודעים אילו כוחות יש לענקים הלבנים האלה. חייבים למצוא דרך אחרת כדי להפשיר את הספינה. יש לי רעיון טוב, אבל תצטרכו לסמוך עליי. אני סומך עלייך. אם ניכנס לצילת כוח, החיכוך יחמם את הקרח שעל הגוף החיצוני של הספינה. זה אולי יצליח, תחזיקו חזק, חבר'ה. רק אל תפסיק לפני שאני אגיד לך. אני חושבת שאני לא עומדת לאהוב את זה כל כך. לא אוהבת את זה. מקבלת סחרחורת, מקבלת בחילה. תמשוך למעלה, סקאי, תמשוך למעלה. לא, עד שבלום תגיד לי. עומדת להקיא! למשוך למעלה, בלום? עדיין לא! למשוך למעלה, בלום? עכשיו, סקאי, עכשיו! כן! זה נגמר כבר? כן, סטלה, זה נגמר. ובלום, את היית ממש מדהימה. אני רואה את המערה. אבל מה כל אלה?
אני מקווה שהם לא מה שאני חושבת שהם. הם תוקפים אותנו! אז הם כן מה שחשבתי קודם. עוד שומרים של המראה. אני לא רואה! רק המראה של האמת תוכל לשבור את הכישוף שהוטל על סטלה. האם בנות ווינקס יצליחו להציל את החברה שלהן? אבל יותר מכך, האם הן יצליחו לשרוד במתקפה שממתינה להן?